מה נשמע אנשים, היום משחק חדש. עשיתי קצת לבים, לא כזה הרבה. עשיתי שתי עולמות בערך. כאן פסקתי. קניתי איש חדש. שלבים אבל כל כך קצרים. זה שלב בריחה. וואי. הצלחתי. טוב, אבל מה שמעצבן במשחק הזה, לפעמים נותנים לך פרסומות. אז כדי לעבור את השלבים הבאים, אז אני אחזור אליך מאוד מעט. טוב, אז בוא נעבור לעולם הבא בעצם. לא, אפילו איש... וואי, וזה בא אליי, אני לא... אוקיי, זה לא בא אליי. איזה ירד. אול אישי, זה שלב קשה. זה נראה שלב קשה. אבל נראה לי שהבנתי מה צריך לעשות כאן. הנה, עכשיו אני בא לכאן. לא, זה כבר התחיל. מה זה, אני מגיע בזה כל פעם. טוב, עשיתי בערך 20... אני מתאר שלא... אוקיי, ככה. לא הספרתי כל כך הרבה על המשחק הזה. האדומים הם הורגים אותי והם אוכלים את החולים. אוקיי. נראה לי יש לו... האדומים הורגים אותי בשלב, יש לי ירוק, הירוקים מקפיצים אותי, הכחולים אני נוגע בהם והם נופלים, והאדומים הורגים אותה כפי שאתם רואים. וואי, נראה לי אני אצליח ככה את השלב. הנה, לכאן, יופי. נראה לי אני מצליח לך את השלב. חברים. טוב, הירוג... לא, אני צריך ללכת עכשיו. בגלל הכדור הקטן הזה. טוב. האדומים מקפיצים אותי. לא, אוקיי, תעשו את זה. טוב, הפעם. האדומים הם הורגים אותי, בגלל זה אני לא רוצה ללכת לשם, זה סיכון ענק. אני אתם רואים את זה מקפיץ את הכדור הזה. אולי אני אצליח את זה? כן, אמייזינג! טוב, אני אחזור לכם עוד מעט. אוקיי, עברתי את השלב הזה. אוקיי, אולי עכשיו כאן. אולי בחנוכה יהיה לכבוד חנוכה צי פופים. עם החבר שלי, כמובן. עברתי את... זה כנראה שלב סקייפ. אוקיי. כאן זה שלב סקייפ. אוקיי. איך אני... הבנתי, אבל יש לי זמן קצוב. אוקיי, לא הבנתי. אוקיי,
או, זה שלב קשה. אוקיי, הבנתי מה עושים. נו כבר, מה נתח על השלוש? כל השלבים כבר מעצבנים. וזה לא משחק כבר כאן. כאן, וכאן מעיין. בעיה היא, זה לא קשה לי, אבל זה הרבה טרחה. יאללה. כאילו, עד שאני מגיע לשם, עד שאני חוזר. זה הרבה דרכה כדי להפסיק בה, נו, כדי להפסיק בה, כדי ללמוד בה, בקפיצה הקטנה הזאת. טוב, אני עשיתי סדרה של דרייב אהד, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל היה איזשהו שלב שנקעתי בו, שאני תמיד הקטן והוא תמיד הגדול. אז אני עדיין, אז כאילו, לא שאני כבר, לא, אני כבר אפילו לא מנסה. וואי, אני בא להתחיל עם משחק, כיף חדש, סדרה חדשה. עד עכשיו מדרייב, היה לנו רק משחק אחד כזה בערוץ. הצלחתי, יש! אוקיי, זה לא הפך. אז אני מכיר את השלב הזה. הנה, כפי שאתם רואים, אוקיי. צריך כאן לשרוף את הכחולים. זה מה שהאדם עושה. יש, אוקיי. כפי שאתם רואים, הנזק היומי שלנו, הפרסום. טוב, נגמר. עכשיו את השלב הזה. או. נקפוץ פה. אני צריך להבין את הקונספט של השלב. לא, זה חסם לי את זה. הבנתי. אוקיי, אני יורד לפה. לא, וואי. לא, לא לוקח, וזה קדימה מהר לפני שאתה ייפול. יש. לא, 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 לא. לא, עד שהגעתי לשם. טוב. הוא קודם אומר לפני שזה ייפול, אוקיי, לפני זה לא נפל, וקפתי את הקריבה. וואי, אמרתי שזה לא יהיה שלב כזה. חברים שלי זכו באיזה שלב כזה, שאני נכנס לתוך פרסה של איזה, של סוס, אבל רק בלי הסוס. נגיד פרסת סוס, אז אני נכנס לפרסה. לא, זה מה היה? לא, יש סייב. זהו. לא, לוואי והיה זהו. פה זה נראה לי יהיה קל. טוב, יפה. ויש, עברתי את זה. זה. הנה הפרסה של הסוס. נו, טוען. אוקיי. לא, וואי, זה שלב קשה. אוקיי, שיש מספיק יוצאים. יוצאים. לא, אני צריך גם מדי פעם, נו, נפוס. עכשיו נגיד. הייתי כל כך קרוב להצלחה. טוב, יאללה, בוא נסע. לא, לא. לא.
מפרסה אני מגיע עד בערך כמעט לחצי. לא, יותר מחצי ו... לא, אפילו צריך את הירוק. או, זה נראה שלב קשה, אבל בוא נקווה שהוא לא יהיה כמו שהוא נראה. יש גם שלב של מבוך. אוקיי, זה עוד פעם השלבים האלה. פאו, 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 פאו. טוב, אני אחזור לכם עוד מעט. עצרתי, עצרתי, היה בול 59. הנה, שלב המבוך. הוא נראה שלב מעצבן כזה. אוקיי, לא נלכת. אני פה, אז... אוקיי... אוקיי, אז כנראה... צריך ללכת לפה. אוקיי, אני צריך לבוא מפה. אבל יהיו כאן דברים ממש קשים, אני צריך לקחת בחשבון. לא. וואי, חשבתי מלא זמן. עכשיו זה מגיע חלק היותר קשה. צריך לעלות מפה. וואי, ולא קרה כלום. בשלב אסקייפ זה כנראה פאג או משהו. או ראשית, מה זה? הוא חייב לשחק ככה. טוב, בואו נשחק ככה. וואי, אני כל כך בטוב, שחק הזה. שחק הכי טוב בכל ימי. טוב, כאן רק עולות מימי. שלוש, כאילו, שלוש, נו, זה. טוב, זהו, סיימנו. כי קודם כנראה היה פאג, אני אחזור לכם עוד מעט. טוב, אז חברים, נראה שנגמר פה את הסרטון. נפקה, זה היה משחק ממש טוב. וכאילו... לא אכפת לי לקנות אותו. או לשידור עצמאיר. דרויד. טוב, אז זה נראה לי יהיה הסרטון היום. 14 דקות, אפילו 15, סרטון די ארוך, ויאללה.